לכולם, אנחנו בעוצר תמוליץ. אנחנו משחקים את הבאדינג ווייזק, אבל עוד פעם באר איתי בשל הביקוש הרב שלכם, כי רציתם אותו מאוד. אז הנה הוא פה. יש לך משהו להגיד? לא, אין לו מה להגיד. אין לו מה להגיד. יש לי אבל. אז באר, תספר להם מה מצבך. תספר להם על החיים. אני הולך. אתה הולך. בום, שניצל. אוקיי, ספר לנו עוד משהו מעניין. ושניצל יש שמן. וואו, איזה מתח בעלילה, ומה הטוויסט? הטוויסט, שיש לי גם גרגרי לחם. אתה צוחק עליי. לא, אני לא צוחק. אתה צוחק. לא, אני לא. אתה צוחק. לא, אני לא צוחק עליך. אתה צוחק, אני שומע את הצחוק. לא, אני לא צוחק עליך. ומה עוד יש לך לספר? אין לי מושג. תחשוב טוב. שיש פרסומות. ומה עוד? ואיזה רגשות יש לך מהפרסומות שיש? בונה, לא יודע. ואם תחשוב על זה? בונה, לא יודע. ואם אתה תשאל על זה היום? אז אולי יהיה לי מה להגיד. ואם אתה תאכל כבשה בלי חומוס? בונה זה יהיה טעים. ואם אתה לא תאכל כבשה ולא תאכל חומוס, אלא תאכל מולקולה צרפתית שאכלה יפנית. גם זה יהיה טעים. ואיך תרגיש שמי תאכל אותך? אל דימוסר. ואיך תרגיש כאשר הכבשה תאכל את החומוס, אבל בעצם אתה לא תרגיש את החומוס. ותביא את זה לעצמם בשביל נו? בשביל שוארמה? לא, היא בעצם יהיה לה כבר בפנים את החומוס, אבל אתה לא תרגיש אותו. אוקיי. איך תרגיש? האם אתה תהיה קצת עצוב? ותיעלב על האי מקצועיות? שמע מה אני אעשה. אני מקשיב. אני אקח פרה. אוקיי. אמרח אותה בשוקולד. הגיוני. אשים עליה טונה. אוללה. וחרדל. אני מריח טוויסט בעלילה. ואז אני אביא לה... לכבשה. מה? אתה חי על הקצה. אני יודע. אף אחד לא חי על הקצה כמוך. כן, אה? אבל איך תגיב כאשר החומוס שתוכל הוא יהיה מקולקל? בוא נגיד שאני אקיא בקולות רבים. ומה תספר על המוכרים שמכרו לך את החומוס הנ"ל? אני אגיד להם להביא לי כסף בגלל שהם בכל זאת הם ישראלי. אבל גם הם ישראלים. הם ישראלים אבל תכונים. אבל, תגיד לי, אתה לא למדת על הישראלים? גם שהם תכונים הם לא נו? לדוגמה אתה? לא, אני דוגמה טובה שנותן כל היום. אני תורם סביבה. רואים כמה? אז תספר מה שלומך. בסדר, מה איתך? בסדר, מה שלומך? בסדר, מה איתך? אני סבבה, אבל איך אתה? זאת השאלה. הרי אם אין אני לי, אז מי לי? אוקיי, זה כל כך הגיוני. הרי לא בוכים על קרנף. שנשבר. יש עוד? יש הרבה קרנפים בים. שנשבר? רים. ואם הם לא נשברים? אז הם נקרעים. ואם הם לא נקרעים, איך היית מגיב? אז הם מתאדים. ואם הייתי אומר לך שאני בעצם כבשה, איך היית מגיע? הייתי מביא לך שתי סתירות, ואז לפתע, אוקיי, הייתי שופך עליך מים. ואז היית נמס. ואז היית נמס. ואז הייתי שותה אותך. ואז הייתי עושה גולולולולולו ככה בפה. ואז קורה הרבה דברים. מה? אני חושד שהסרטון הזה יהיה מאוד מקצועי. גם אני. כאילו, הרי אין יותר מקצועיות זה. הרי לא בוכים על שניצל שנשבר. רק שתדעו שבאר הוא מנכ"ל גוגל, אני לא ידעתם. ומיקרוסופט. מיקרוסופט. אני שמח שאתה כמנכ"ל
מייקרוסופט לא יודע איך אומרים מייקרוסופט, אלא אומר מיקרוסופט. זה כמו מיקרו? רק הסוף, אתה מבין? הסוף שלו. וואו וואו וואו. אני דואג לזה שמיקרו ייעלם. אתה כזאת גאונות לא פוגשים בכל יום. כן, בדיוק. אני בא לאנשים. אתה בא לאנשים, אתה לא משקר. אם באתי חמש קילו. חמש קילו, וואו וואו וואו. דוחף את זה לתוך המיקרו ומטלטל את זה. בונה, אתה חייל הקצין. אחרי זה אומרים, בונה, עשית פה עבודה טובה. ואם לא היית חייל הקצה, איך היית מודיע? חייל הקצה, חייל הקצה. אם אתה בעצם אתה היית הכיסא, איך אתה היית מגיע? הייתי עושה מו. אבל אתה רגע סתרת את כל תורת היחסות של איינשטיין. זה כבשה עם... זה כבשה עם מפתע. אני לא מבין, תסביר לנו. תתדגים לנו, תן דוגמה. מו... לא, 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 אין בזה רגש. תשים רגש. זה היה ברגש. תשים רגש של שנאה רבה. של מה? של שנאה רבה. שנאה רבה. רבת עצמה. בעזרת רבי שלך. תגיד לי. תגיד לי, אתה רוצה שאני אעשה לך טלטול מטולטל? שמע, עכשיו שאתה אומר את זה? לא. בונה? חבל. אבל? אבל. אני בביתור. אני לא. אני כן. כמו שבזגורי אמרו, אני לא צועק, אני בביתור. לא אמרו את זה. אמרו את זה. תגיד עונה פרק ודקה בשנייה. פרק 6, לא יודע את הדקה. איזה עונה? העונה שהיה עכשיו. יש עכשיו 20 עונות, איפה אני אמור עליהן? חפש בין 20 עונות כל פרק, חפש אולי תמצא. תגיד לי, אני ישראלי, לי אין זמן. אני מלמד... אתה עסוק בלגנוב כסף. בטח. הרי יש לי את הערוץ הגדול הזה. כן. שאני מעלה. אני מעלה כל יום. ביוטיוב אני מגיע לך לבוא. כן. אבל שמע, אני מעלה כל יום, אתה פעם בחודשיים, אז כאילו... כאילו... זה לא נאה שאתה מעלה פעם עכשיו. לא נאה בכלל. הרי, איך תשיג צופים? דרך כסף. אז אתה רגע בסרטון אמרת שאתה עושה הכל בשביל הכסף. אוקיי, אנחנו הקלטנו את זה ונעלה את זה לוואנט. תקחו כולם לעשות לו אנסאב ולעשות עליו חרם סביבתי. אחרי הפרסומות. כמובן, אחרי הפרסומות אי אפשר ככה להגיד לא לפרסומות. לא, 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 לא. אני חושב שאני הרגתי, אבל הצלתי את חיי ברגע אחרון. חוששני. חוששני. שאני ממש טוב במשחק הזה. הצלתי את... וואי אחי. 100% אני מגיע לשלב גבוה עכשיו. איזה יופי. איזה משחק זה? The Binding of Isaac. זה אומר? כנס ליוטיוב, תבדוק. אני באמצע סרטון, אני לא יכול להראות. אליק. אליק. מה קרה? אליק. אליק. מה אתה רומז? אני רומז שאני אומר לך אליק. אתה בעצם אמרת עכשיו שאתה חובב דברים בסטי. גם. אוקיי, אנחנו, אתה יודע שהכל מוקלט ככה ש... כן. תוכל להראות את זה לנכדים. בטח. הרי הם ירצו לראות אותך. שמע, זה היה מאוד גברי. זה היה מאוד גברי. אם זה לא היה אתה, אני הייתי חושב שזה מישהו גברי. אם זה לא היה אתה, הייתי חושב שזה מישהו אחר. שמע? לא חשבתי על זה. אם זה לא היית אתה, הייתי חושב שזה מישהו אחר. אז אתה בעצם רומז שאני הוא בעצם אילומינה. או, בדיוק, אתה יונה. אני יונה שאוהבת... אני בעצם יונה טורקית. אתה יונה צרפתית שאוכל לכולם בגט ובורקסים. אבל אם אני רוצה להיות יונה טורקית? אתה לא יכול. אבל אם בא לי מאוד. בא לך, שיהיה בא לך. אבל אם אני אתחנן. חבל. ואם אני אוהב עגבניות? ואם. ואם לאופנוע היו פדלים, אז הוא היה נוסע. אבל לאופנוע יש פדלים. אין לו פדלים, יש לו מנוע. תוכיח. מה, לא הוכיח פה בדיוק? שאין לו פדלים. אתה רואה פדלים באופנוע? כן, מה, הרי אופניים ואופנוע זה אותו דבר. לדעתי אתה מתבלבל. לדעתי אתה דבר סבא. אבל כל אחד ודעתו. להגיד לך את האמת? לא. בונה, צודק. אבל תזכור,
כאשר אתה אוכל חלב, החלב נמיס. תזכור את זה, משפט חכם. אני לא הבנתי מה אמרת עכשיו. גם אני לא, אבל תזכור את זה, זה מאוד חכם. אה, אוקיי. לא כול, אתה אולי לא כזה חכם, אבל המשפט חכם. ככה שאם תגיד אותו, אתה תצא חכם. אוקיי, אז בוא נגיד ככה, שאם טחינה מתקלקלת, אז אין טחינה. זה לא אומר שזה חומוס. בדיוק. אה, אוקיי. אבל אני חייב לומר לך משהו מאוד חשוב. הרי כולנו שווים, האחר הוא אני, נכון? כן. אז הרי שאתה אומר למישהו, אמא שלך פיפ, אתה בעצם אומר שאמא שלך פיפ. כי הרי כולנו שווים וכולנו אותו הדבר. ואנחנו אחים. זה לא אומר שההורים שלנו אחים. בדיוק, זה אומר שכן, כי כולנו שווים וכולנו בן אדם אחד בעצם. בן אדם אחד עם פיצול אישיות. האומנם? האומנם. אז אתה בעצם אומר שיש לך פיצול אישיות? אולי. אז אתה בעצם אומר שאתה נקבה. מה קשור עכשיו נקבה לפיצול אישיות? לא יודע. זה מה שאתה אמרת, נחזור אחרי הפרסומות. פרסומות. וחוזרים. חזרנו מהפרסומות. הפרסומות היו מאוד מתפרסמות. תגיד לי, מה יש? מה? בלחחומוס? בטח. את כך תחינה, זה אותו דבר, רק יותר יקר. זה ישראלים המציאו. בונה, החכמים היו. איזה חוכמה. חוכמת חיים. תשמע, אם לא הייתי צרפתי, לא הייתי מאמין. אה, אוקיי. אוקיי, אבל אני לא צרפתי, ככה ש... אתה לא חשבתי שאתה כן. אתה יודע שאחד עוד אחד לשמונים ושמונים. לא, אני יודע ששתיים ועוד שתיים זה 123. טוב, זה גם נכון, אבל אתה צריך לדעת גם שאחד עוד אחד זה 83. אכן, אכן. לא, ו... אוקיי, בוא נסיים את הפרק. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, וניפגש בפרק הבא, יאללה ביי, יאללה ביי. תגיד יאללה ביי. יאללה ביי. תגיד עוד פעם ביי, תגיד עוד ביי. ביי.